זה לא חנות רגילה שאתה נכנס. העסק הזה הוא עסק משפחתי. פתחנו אותו לפני 29 שנה, עוד לפני שהתחתנו. בעצם הקמנו את העסק ב-87, אנחנו מנהלים אותו ביחד. רוב העבודות מגיעים מ-B144, הוא מפרסם אותנו אם זה בפייסבוק, אם זה בגוגל. אנחנו קוראים לזה שזירה, אבל מה שאתה עושה, אתה מעצב דברים בפרחים, זה הצבע שלך. כמו ממש צבעים שאתה נותן לצייר, זה החומרים שלנו. נכון להיום יש לי קרוב ל-12-15 קווים של בזק. קו טלפון אחד לא מספיק לי. בעצם ללא בזק לא היינו קיימים. הלקוחות מגיעים מכל האזורים בחיפה. ההזמנות הטלפוניות זה גם מתל אביב, גם מירושלים, גם מבאר שבע, גם מאילת. רמת הגולן, אפילו ליד, זה כבר ליד ג'נין שם. כל עוד אתה עומד ויש אמון בין הלקוח למוכר, הוא תמיד יחזור. הוא לא יחפש כבר מקום אחר. כל האנשים שמחוץ לחיפה ב-144, דאג להם לראות שאני קיים נטו בחיפה. כל מילות החיפוש אני ראשון בגוגל. אתה יכול לראות, אני אראה. פרחים שלום? כן. פרחים שלום? חנויות אחרות שפותחות למשל במרכז, אז הספקים שולחים אותם לדורון. ישר אני אומר להם, קודם כל תתחילו עם ב-144.